אנחנו במשנה בלמד א' עמוד א', לקראת סוף העמוד, ודנים במה אנחנו יכולים לערב כל מיני מצבים בעייתיים, וכרגע מציגה לנו המשנה מערבים בדמי. למרות שדמי צריך להסר, מי שלוקח מעם הארץ תבואה או פירות שצריכים תרומות ומעשרות, אני לא יודע אם הוא הפריש תרומות ומעשרות, כנראה שתרומה גדולה הוא יפריש, כי רוב עמי הארץ מעשרים, אבל יכול שאת יתר התרומות הוא לא יפריש. אז אם כן, אני צריך בעצמי להסר, ולכן השאלה היא למה אפשר לערב בדמי, אם לכאורה זה דורש עוד מעשרות. הגמרא תדון בשאלה. הוא במעשר ראשון שנתלה תרומתו, למעשה מעשר ראשון כידוע, שמיועד ללוי מותר לכל אדם אחרי שנתנו את תרומת מעשר, ולכן הגמרא תשאל, אז מה חידשת? ובמעשר שני והקדש שנבדו, גם כאן לכאורה אין שום חידוש, אחרי שכבר פדית והוצאת את הכסף, או את מדובר פה על התבואה או על הפירות לחולין, אז אם זה חולין, אז מה הבעיה? והכהנים בחלה, לכאורה שוב אותה שאלה, חלה, תרומה, אם הכהן, אם מדובר בכהן, אז מותר לו. אבל לא בטבל ולא במעשר ראשון שלו נתלה תרומתו, זה לא. אין ברירה, צריך לאסר את זה, בשבת אי אפשר. ולא במעשר שני והקדש שלא נבדו, גם פה יש בעיה, אי אפשר. בשבת אי אפשר, אז ממילא, אם אתה רוצה את זה להשתמש בתור עירוב, זה כבר בעיה. ומתחילה הגמרא לדון אחד אחד. דמי, אמרת לי שמערבים בדמי, ואני שואל אותך, לא חזי לי, הרי אסור באכילה. מסביר תוספות, השאלה היא לא על איבדי רבנן. כי לפי רבנן כבר אמרנו במשנה, שאם אחד לוקח יין לנזיר או תרומה לישראל, זה גם טוב. מספיק שזה יכול לאכל על ידי אחר. אז אם כן, גם כאן, כידוע ש... עם הארץ, או אם יהיה מדובר בעני שיקח מעם הארץ, מותר לו להשתמש בזה. ואפילו אם אני לא עני, אבל כיוון שמישהו אחר יכול להשתמש בזה, אז זה כבר טוב. לכן השאלה היא לא עלי בדי רבנן. אומר תוספות נראה דלסום חוס דווקא פריך. דלרבנן אף על גב דלא חזי להחזו לעניים. אז שואל את הגמרא לכאורה, למה מותר להשתמש בעירוב של דמי? עונה הגמרא מיגו דיבאי מפקר לאו לניכסה ואבי אני וחזולי השתנה מחזולי כמו שאתה סומכוס אתרת יין לנזיר וההסבר בזה איבאי מיצ'י יכול להישאל על נזירותו הרי שכאן אותו רעיון ואותו עניין כיוון שכל אחד יכול להפקיר את כל נכסה ולהיות אני אז ממילא הוא נחשב כבר עכשיו כמי שיכול להשתמש עם עירוב שתוצרתו הוא עם הארץ שלך תדע אם הוא יסר אותו או לא. אנחנו עדיין למד א'. אנחנו עכשיו בסוף למד א' עמוד א'. תתנען. את מי מכשילים? לא מכשילים, הוא יישאל מיד. אומרת המשנה מאכילים את העניים דמי ואת האכסניה דמי רש"י אומר אכסניה זה מלכי ישראל שמטילים אותם על בני העיר לזונה לחיילים ואבו להו כעניים שהרי אינם בבתיהם אז זאת אומרת שמדובר כאן בחיילים שהם הולכים להילחם לטובת עם ישראל והם יהודיים ואני מותר לי לתת להם דמי פה צריך להעיר הערה, אבל טבל אסור לתת אפילו לגויים. למה? טבל אסור לתת אפילו לגויים. אני פורע את חובי בממון כהן. אדוני, חלק מהממון הזה שייך לשבט הכהנים, מה אתה נותן את זה למישהו אחר? יפה מאוד, אתה נחמד מאוד על חשבוני. חלק שייך לשבט הכהנים, אז לכן אני לא מרשה לך אפילו לגויים לפרוע בטבל. כך סוגיות אחרות נראה את זה ראשונים פה על המקום. מה? אנחנו לא בימינו, אנחנו בגמרא עכשיו.
אנחנו מדברים על דאורייתא, חוץ מזה טבל היום זה תמיד דרבנן, דגן, תירוש ואיסר זה דרבנן, לפי שיטת הרמב״ם בכל הפירות זה דרבנן, זה דאורייתא, שיטת הרמב״ם בכל הפירות. אנחנו לא יכולים לבטל, הרמב״ם ככה כותב, אז אנחנו לא... שמיטה זה מחלוקת עם דאורייתא דרבנן, אז יש דעות שזה דרבנן, אבל אנחנו יש דעות שזה דאורייתא גם היום. אבר אבונה, תנא בית שמאי אומרים אין מאכילים מטענים דמאי, נכון שיש כזאת שיטה של בית שמאי, אבל בית הלל אומרים מאכילים מטענים דמאי. נעבור למעשר ראשון, אמרת לי מעשר ראשון שנתלה תרומתו, אתה יכול לשים את העירוב, יפה מאוד, שואלת הגמרא, ומה החידוש? פשיטה, מעשר ראשון שהלוי הוריד תרומת מעשר לכהן, לכולנו מותר לאכול, גם אם אני לא לוי. מותר לך לכבד אותי, אתה לוי, תכבד אותי, תזמין אותי אליך, נאכל ביחד, אתה כהן, אבל הוא לוי, אז הוא שיכבד אותי במעשר ראשון שלו. אז אם כן, מה חידשת לי? יפרישו כבר את התרומת מעשר? אומרת הגמרא, לא צריכה שיקדימו בשיבולים ונטלה ממנו תרומת מעשר ולא נטלה ממנו תרומה גדולה. כאן מדובר בלוי זריז. הלוי הזה פגש, הוא מכיר את הבעל הבית, אמר לו, נו, מה עם חלקי כאן? אתה יודע שאני יש לי הכנות לפסח ואין לי כל כך. אז הוא אמר לו, בוא תיקח, תיקח. הוא לקח את זה עוד לפני מרוח, עוד לפני גמר מלאכה. ההלכה היא, עוד רגע נלמד פסוק להלכה הזאת, ההלכה היא שמעשר ראשון שהפרישו לי, הפרישו לי, הוא אמר לי, קח את זה, זה 10% מהתבועה, מהגידולים שלי, מהפירות שלי, ממה שאני עכשיו הולך להפריש, אז אני חייב, אני בתור לוי חייב לתת תרומת מעשר. אבל עוד לא הפרישו פה תרומה גדולה, לא משנה. גם אם לא הפרישו תרומה גדולה, לי בתור לוי מותר להשתמש. למה? כי לקחתי את התבועה, את הפירות הללו, לפני מרוח. אז התורה אמרה לי, מעשר מן המעשר, ולא תרומת מעשר ותרומה גדולה מן המעשר. וזה החידוש שרצתה המשנה פה להדגיש. אם כן, אומרת הגמרא כדרבבא, הוא אמר יש לקיש, דאמר רבבא, הוא אמר יש לקיש. מעשר ראשון שהקדימו בשיבולים, הלוי, הלוי הגיע, לפני המרוח. פטור מתרומה גדולה, והמקור לזה, מקור א' אצלנו, ואל הלוויים תדבר לאמור, ואמרת עליהם כי תיקחו מבני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם מאיתם בנחלתכם והרמותם ממנו, תרומת השם מעשר מן המעשר. דרשו חז"ל הקדושים, מעשר מן המעשר אמרתי לך ולא תרומה גדולה ותרומת מעשר מן המעשר. חידושה של המשנה, שלמרות שמהמעשר ראשון הזה לא הפרישו תרומה גדולה, בכל אופן מותר ללוי וגם לכולנו לאכול את זה, כי כרגע בגלל שהוא לקח את זה בשיבולים, אין חובה להפריש תרומה גדולה. חידוש גדול. אז מותר לערב בזה, כי כבר לא חלה על זה חובה של תרומה גדולה. אמר לרב פאפה לאביי, כזה שיעור מתוק אמרת לנו, למה אני לא חייב פה להפריש תרומה גדולה? רק יש דבר אחד שלא הבנתי. לפי המהלך שלך, שזה גזירת הכתוב, מה לי הקדימו בשיבולים ומה לי הקדימו בקרי אחרי מרוח? למה יש הבדל בין אם זה לפני מרוח אחרי מרוח, אחרי שיש לך גזירת הכתוב ספציפית שאומרת לך שלא חייבים להפריש תרומה גדולה אחרי תרומת מעשר? עונה הגמרא, אחרי מעשר ראשון הכוונה, עונה הגמרא, יש עוד פסוק. זה פסוק מה שהקראתי מקודם, פסוק חווה בפרק י' ח' במדבר, ועכשיו אני מקריא את פסוק חו' ח', בדילוק פסוק אחד. בתורה כתוב כן תרימו גם אתם תרומת השם מכל מעשרותיכם. ואחר כך בסוף הפסוק כתוב, מעת בני ישראל ונתתם ממנו את תרומת השם לארון הכהן, תרימו כל תרומת השם, תרימו את כל תרומת השם. אז אם כן, מזה שהתורה אמרה לשון כזאת, לשון מכל מעשרותיכם, זה לשון שבא לומר שלמרות שאתה הפרשת מעשר ראשון, אז ההוא מהמעשר ראשון, ההוא הלוי מהמעשר הראשון, גם הוא חייב להפריש תרומה גדולה. מאיפה לקחת את זה? מה ראית? באמת, מה ההסבר בזה? עונה הגמרא, כי חלה על זה כבר חבות.
האידגן והי לא אידגן. כאשר אתה לקחת אדוני הלוי אחרי מרוח, על התבועה הזאת רפצה חובה של מעשר של תרומה גדולה. אז אם כבר רפצה חובה של תרומה גדולה, לקחת דבר שחלה עליו חבות. כיוון שכבר חלה עליו חבות, אז גם כשאתה לוי לא נפטרת מהחבות הזאת. אם אתה לקחת את זה עוד בשיבולים שעוד לא נולדה החבות, כי החבות הזאת נוצרת אחרי מרוח, אז נפטרת. זה מעשר מן המעשר ולא תרומת מעשר, ותרומה גדולה מן המעשר. זה הפסוק הקודם. אבל התורה אומרת לי, אבל אם לקחת את זה אחרי שכבר נוצרה חובה, לא יעזור דבר. אז אם כן, זהו הפשט, זאת התשובה שענה אביי לרב פאפה, יש הבדל בין לפני מרוח לבין אחרי מרוח. אז אם כן, למעשה בעצם מה שהרווחנו פה, שהמשנה חידשה לנו וביררה לנו את הדינים האלה במעשר ראשון, מתי הלוי שקיבל מעשר ראשון והוציא תרומת מעשר, יכול להיות פטור אפילו מתרומה גדולה, וכל התבועה שלו בעצם תבועה, למייסון קיבל באופן יחסי יותר את השני אחוז שנותנים מידה בינונית בתרומה גדולה, הוא בעצם הצליח להתחמק מזה. בואו נעבור למעשר שני והקדש שנבדו. שואלת הגמרא אם זה נבדה, אז חולין, אז מה הבעיה? מה החידוש? פשיטה? עונה הגמרא, לא צריכה שנתן את הקרן ולא נתן את החומש. מה החידוש? כמה שמלן שאין החומש מהכאב. זאת אומרת שאם פדיתי פירות מעשר שני, אני בעצמי פדיתי, התורה אמרה לי תוסיף חומש, אני לא יודע איזה מחיר אתה תיתן, תוסיף חומש, זה בטח יתאזן. כמובן אתה צריך לתת את המחיר האמיתי. אבל התורה חידשה שצריך לתת גם תוספת חומש. אבל נגיד שלא נתתי, או מי שפדה את זה לא נתן את החומש הזה. אז עכשיו השאלה היא, אז מה? אז זה חולין או שזה לא חולין? חידשה לי המשנה שגם בכגון דה זה יחשב חולין. אבל האמת שזה רק עיקר דין תורה. ברמב״ם כתוב שאסרו את זה בהנאה עד שייתן את מה שהוא צריך לתת. זאת אומרת, אמנם זה אולי לא מעיקר הדין, אבל למעשה גזרו חכמים שהוא חייב לתת. נו, אז מה עשינו אצלנו? צריך אולי לומר שכיוון שזאת גזרת חכמים, ואין לזה את החומרה הזאת של איסור אכילה, זה רק חובה לגברה, לכן זה נחשב ראוי ואפשר לערב בזה. אבל לא בטבל, לכאורה גם זה פשיטה. טבל? טבל זה דבר שאסור אפילו בהנאה, אז מה יש פה לדבר בכלל? אז בטח שאי אפשר לעשות בזה אירוע, מה אני יכול לעשות? זה טבל. אומרת הגמרא, יש לי פה חידוש, לא צריכה בטבל טבול מדרבנן, כגון זרעו בעצית שאינו נקוב. שמתי בעצית שאינו נקוב, זה כבר חידוש של רבנן שאמרו שגם פה יש את החובה של תרומות ומעשרות. טוב, אז פה זה חידוש המשנה, למרות שזה מותר באכילה מן התורה, אבל זה אסור מדי רבנן, לכן זה אסור. יש פה חידוש מעניין שמשתמשים איתו עם הרשב"א הידוע שאומר שקטן שוכן לבלות צריך להפריש אותו. זו הסוגיה ביבמות. ואנחנו יודעים שאנחנו מצווים גם על הקטנים. יש לך ילד, תדע, שלא יחלל שבת, שלא יאכל נבלות. אבל יש לי שאלה. הרי איסור דה רבנן, איסור דה רבנן, לכאורה לא נאמר הדין שצריך להפריש אותו. ככה רשב"א אומר. כל הדין הזה של קטן אוכל נבלות, זה כשזה מדובר באיסור תורה. באיסור דה רבנן זה לא נאמר. איך אני יודע שבאיסור דה רבנן זה לא נאמר? אתמול אמרנו שמערבים לגדול ביום הכיפורים. למה מערבים? כותב רש"י בשורה השנייה בלמד עמוד ב', הואיל וחזי לקטן שאינו בר אנשים. אז הילד שלי בן 11 רוצה לאכול ביום כיפור, אני צריך להפריש אותו? לא. נו, אז בבקשה, אז אם אני לא צריך להפריש אותו, הנה יש לך מצב שבעצם קטן מותר לו לעבור איסור דה רבנן. אז יש לי שאלה, כאן מדובר בטבל מדה רבנן, למה לא נאמר לשיטת חכמים
שכאשר אתה יכול לתת לקטן זה פתרון טוב, כי ביום כיפור זה הפתרון, שאני יכול לתת לקטן שיוכל, למה בטבל אני לא אומר שאני יכול לתת לקטן? והרשיטת הרשב"א, שמה שאנחנו מפרישים קטן זה קטן אוכל נבלות איסורי תורה, אבל באיסור דרבנן לא נאמר הכלל של מפרישים קטן, אז אם לא נאמר הכלל, זה ראוי לקטנים, זה ראוי לקטנים, זה ניתן לערב. למה אמרה לי המשנה שזה פשיטה שלא מערבים איתו כאשר מדובר בטבל דרבנן? אבל ביום כיפור לא אוכל משהו שתענה, אתה אומר פצצת אטום, נכון מאוד. וזה כנראה יהיה החילוק, זה כנראה יהיה החילוק. אומר הרשב"א, הבדל שמיים וארץ. מה שאנחנו דיברנו זה דבר אסור באכילה? זה לא דבר אסור באכילה. זה יום כיפור, אסור לאכול. הקטן לא יכול להיות מצווה בזה, הוא קטן. אז הוא לא מצווה ביום כיפור. אז זה לא בגלל שהחפצה מותר אסור באכילה. רק יום כיפור, הוא לא שייך בקטן הזה. אבל אני אתן לקטן משהו שאסור? חפצה של איסור? חפצה שהעולם נוהג בו אסור, זה נבלות, אני אתן לו נגיד דרבנן. אז מה? אז אני אתן לקטן לאכול את זה? יותר מזה. זה פשט אחד, זה הרשב"א, פנטסטי. ממילא זה ההבדל. לכן להגיד שזה מותר לקטן, זה לא מותר לקטן. רק אמרנו שביום כיפור הוא לא שייך, לא שייך בעבירה, אז אפשר לתת לקטן. אבל לתת לו איסור שדבר שאסור לכל אדם, זה לא נקרא שזה ראוי לקטן. הוא לא נענש, אבל זה לא נקרא שזה ראוי לקטן. גם לפי סומכוס זה לא שייך. וגם לפי סומכוס. הרשש מוסיף פה עוד נקודה. הוא אומר, בטבל, גם לבהמה אני לא יכול לתת, כי זה אסור בהנאה. אז מה פתאום שאני אתן לקטן? כל השאלה לא מתחילה. טבל שזה אסור בהנאה, ואתה הולך לתת את זה לבהמה שלך, גם אסור לך, כי אתה נהנה מזה. אז מה תיתן לקטן? לכן השאלה לא מתחילה. כך אומר הרשש. אז שתי התשובות נכונות ויפות. אומרת הגמרא, ולא במעשר ראשון שלא נתלה תרומתו. שוב שואלת הגמרא, אם הלוי לא עשה מה שהוא צריך, אז מה יש פה לדבר? הלוי היה צריך לקחת תרומת מעשר, אחרת כל המעשר ראשון שלא עשו. שואלת הגמרא, פשיטה? עונה הגמרא, לא צריכה שיקדימו בקרי ונתלה ממנו תרומת מעשר ולא נתלה ממנו תרומה גדולה. אז מה החידוש? מהו דתימה כדי אמר לרב פאפה לאביי, שבכל מצב הוא יכול להיפטר גם אם זה היה אחרי מרוח בקרי, כמה שמלה כדי שאני לי, שהמשנה מכריחה את התשובה של אביי, שרק כאשר הוא מקדימו בשיבולים זה מותר, אבל מקדימו בקרי אחרי מרוח זה כבר אסור. ולא במעשר שני והקדש שלא נבדו לכאורה, גם זה פשיטה. לא נבדו, אז זה אסור, אז מה יש פה לדבר? עונה הגמרא, הוא פדה, רק הוא לא פדה כהלכה. למשל, מעשר שבדעו על גב הסימון, והתורה אמרה, וצרת הכסף. צרת הכסף בידיך, לא כתוב נתת הכסף בכיסך. מה זה צרת? איזה מין פועל זה? תשובה, כסף שיש לו צורה. תורה יכלה לכתוב ונתת. הלשון הזאת בצרת זה שינוי מהשפה המקובלת. זה בא ללמד אותי כסף שיש לו צורה. הקדש שחיל, או דוגמה נוספת, הקדש שחיללו על גב קרקע. רחמנא אמר ונתן הכסף וקם לו. אומנם אפשר לבדות עם שווה כסף, אבל זה חייב להיות תלוש ולא קרקע. גמרא זה ברייתא שלומדים את זה מכלל ופרט וכלל, למעט את הקרקע. אומרת המשנה. המשנה שוב רוצה להנחיל לנו ולשרש בנו את להשריש בנו את הנקודה הזאת שעירוב תחומים יכול להתבצע בשני אופנים. אופן אחד זה שאני בעצמי הלכתי לשם. בערב שבת אני שם. בעוד 2,000 אמה פלוס מחוץ לעיר. אז ממילא שביטתי שם. האמת היא שבמצב כזה, טוב אולי שאני אגיד כאן מקום שביטתי, אבל גם אם לא אמרתי כלום, אני שם, למעשה אני שם, זה מקום שביטתי בכניסת השבת, מה יש פה לדבר? אז אם חשבתי ללכת עוד הלאה לשם, טוב, גמרנו. בוא נאמר ככה, אתה לא יכול ללכת בשבילי לשם ולהגיד ששביטתי שם.
כמו שאתה לא יכול לטעול ידיים בשביל להגיד שאני נטלתי, וגם לא להניח תפילין ולהגיד שאני הנחתי, זה מצווה לגופו. אז יש אפשרות לייצר את שביתת השבת בזה שאני הולך, פה אני לא יכול למנות שום שליח. אבל חז"ל הקדושים נתנו לי פתרון נוסף. והפתרון הנוסף זה לשים שם אוכל, כאשר אני לא חייב בעצמי לשים שם אוכל, פה אני יכול לבקש ממך טובה, תשים לי אתה אוכל ותזכה לי, או שזה אוכל שלי ואתה לא צריך לזכות לי, או שזה אוכל שלך ואתה מזכה לי אותו לצורך שביתתי. אם זה באמת נעשה באופן הזה, אז אני דורש שתי דרישות. דרישה אחת זה שתזכה לי, ודרישה שנייה, ותאמר שהסעודות האלה, העירוב הזה, יתיר למשה בן אמרם ללכת עוד 2,000 אמה לשם. טוב, זיכיתי לו את העירוב ואת שביתתו, ועכשיו הכל טוב. כמו שאנחנו אומרים גם בעירוב תפשירים, בעירוב זה יהיה מותר לנו לבשל ככה. מה יהיה הדין אם אני שלחתי פה איזה ילד קטן? ילד קטן לא יכול לזכות לי. אם אני שלחתי חירש שילם, הוא לא יכול להגיד. אז כל הפרטים הללו זה בעצם פרטים שלא יכולים למלא את השליחות שאני דורש. השולח עירובו ביד חירש... חירש שילם מדובר פה, חירש שילם. כי אחרת הוא נחשב פיקח, אבל אם הוא יהיה אילם זה גם חיסרון. החיסרון באילם זה כיוון שהוא לא יכול להגיד. תמיד שכתוב חירש שוטה וקטן זה חירש שילם. לא, יש פה, יש לו שתי בעיות. גם יש לו בעיה של שטות, בגלל שהוא חירש שילם, וגם הוא לא יכול לבטא את זה, אז זה נקרא שהוא לא אומר. היום באמת החירשים הם פיקחים, הם יודעים את כל הדברים. יש הרבה דיונים עם החירש של היום. אפילו שהוא יהיה קצת גם אילם, אבל יש לו איזה פיקחות כזאת שמפתחים בו, איזה מין צורה כזאת של פיקחות. אז יש בזה אחוזים ויש בזה כללים, בעזרת השם עוד נדבר בזה בהזדמנות, אבל בכל אופן מדובר פה, כן, יש להם שפה, זה נקרא שהוא פיקח, וזה שונה מכל הדינים האלה של המשנה של חירש אילם, אבל כאן מדובר בחירש אילם כפשוטו. נרמז. השולח עירובו ביד חירש שוטה וקטן או ביד מי שאינו מודה בעירוב ואינו עירוב. ואם אמר לאחר לקבל ממנו, אני אמרתי, אני השולח, אמרתי לגדול, טוב, תיקח מהילד הזה את האוכל ותשים את זה שם. בסופו של דבר את המייסר יעשה אדם גדול, אז כתוב במשנה, הרי זה עירוב. טוב, שואלת הגמרא, למה יש פה... שאלה? מה? אני שולח ואומר למישהו שהוא... כן, אתה צודק, זה בכלל לא שאלה. אנחנו נראה שהשאלה תעמוד על, על הפרקטיקה של הדברים. הוא עשה את זה או לא? חזקה עושה שליחותו או לא עושה שליחותו? זה יהיה הדיון שלנו. אומרת הגמרא, וקטן לא? למה בכלל יש בעיה עם קטן? נגיד עירוב חצרות, הקטן יכול לאסוף מכל הבתים שלנו בשכונה איזה פת, ולשים אותה אצל משה. אנחנו שמים אצל משה את הפת, כולנו עכשיו יכולים להשתמש בחצר של משה, וממילא אנחנו כולנו שותפים בחצר הגדולה שבשכונה. יפה. אז קטן יכול לעשות? כן. אז למה לא יכול לעשות עירוב תחומים? קטן לא, ואמר אבונה, קטן גובה את העירוב. אומרת הגמרא, זה לא דומה. לא קשיא, כאן בעירובי תחומים, וכאן בעירובי חצרות. בעירובי תחומים צריך בן דעת, צריך מישהו שיכול להקנות את השביתה, כמו שאמרנו. זה שונה לחלוטין. עירובי חצרות, כותב רש"י, דערובי רשותיו בעלמא. ילקח ממילא מערב. ואף אגב שאין המעשה קטן כלום, לא אכפת לן. להלן נלמד, שבעצם עכשיו אנחנו שותפים כל השכנים ביחד, ממילא אם אנחנו שותפים אז אנחנו לא צריכים לערב שום דבר. איפה מתחילה הבעיה? כשאני בא לדירה שלי ואתה בא לדירה שלך ואנחנו רוצים לטלטל מזה לזה או מאיתנו לחצר, אז מתחילה הבעיה. אז כשכולנו נותנים לקטן איזה פת שישים אצל משה, שהוא אחד השותפים, אז בסדר גמור. זה לא נקרא שהקטן פועל איזה חלוט, הוא רק עושה מעשה טכני. לכאורה מעשה קוף באלמה, לכן זה בסדר. לעומת זה בעירובי תחומים שאתה דורש חלות, יצירת חלות, אתה רוצה שזה יזכה לי, מה הקטן יודע לזכות, או ביד מי שאינו מודה בעירוב.
אומרת הגמרא, מי זה מי שאינו מודה בעירוב? התשובה של הגמרא, קוטאי. כן, אותם קוטאים שגרי עריות. ואם אמר לאחר לקבל אימנו, הרי זה עירוב, שואלת הגמרא, ולי חושדים עלו ממתי לי? הוא אמר, אז מי אמר שזה יתבצע? עונה הגמרא, כדי אמר אף חיסדא בעומד ורואה, אך אינמי בעומד ורואה. טוב, זה בסדר, זה תירוץ טוב. אם הוא עומד ורואה, אז הכל טוב. שאלת הגמרא, ולי חושדים עלו. אז מה? אז לא, הוא רואה איך שהקטן נותן לשליח, שהשליח זה שיזכה לי, זה בסדר. אבל מי אמר שהשליח באמת קיבל ממנו ועשה? זה עוד לא ענית לי תשובה, רק אמרת שהקטן נתן, יפה לי שהוא נתן. ולי חושדים עלו שקל מיני? עונה הגמרא, כדי אמר רב יחיאל, חזקה שליח עושה שליחותו, החנה מחזקה שליח עושה שליחותו. אבל הוא צריך לזכות באותה שנייה. ומי אמר שזה היה? אולי זה לא היה, רק הוא ראה את הקטן נותן לגדול, אבל אולי הגדול לא המשיך את הפעולה אחר כך. ואיך היתמר דרב חיסדא דרב יחיאל? מספר את הגמרא, היתמר דתניא. נתנו לפיל והוליכו, לקוף והוליכו, אין זה עירוב, כי צריך פעולת זיכוי של השביתה. ואם אמר לאחר לקבלו ממנו, הרי זה עירוב, שואלת שם הגמרא, ודילמה לא מנתי לה? אמר רב חיסדא בעומד ורואה, ודילמה לא מקבל מיני? אמר רב יחיאל, חזקה שליח עושה שליחותו. וכאן נחלקו הדעות, רב נחמן אמר בשל תורה, הכוונה כשהולכים לחומרה, אין חזקה שליח עושה שליחותו. וידוע שמרן המחבר פוסק שאין שליח עושה שליחותו, רק אם נותנים כסף. אז אם אתה שלחת שליח שכך וכך, לא בטוח שזה היה, אין חזקה כזאת. למה? מה? עוד רגע נראה למה. שם הוא נתן לו שבוע, משהו אחר. אבל אמרנו שליח כן... בשבועה, בשבועה, הוא פועל, היה פועל, פועל זה משהו אחר. אם אני פועל או אם אני נשבע, זה עולם אחר. אז בחמת השבועה או בחמת שאני פועל שלך, אני לא אדם שקרן, אני פועל שלך, אני עבד שלך. בטח שאני אעשה מה שאתה אומר לי. לא על זה מדובר, הוא דובר סתם שנינו ככה, אני אומר לך תעשה לי, לא בטוח שעשית. בגט מה? מי אמר שהיה? כמותו. כמותו, כן. שאם הוא יעשה, זה יועיל, ואולי הוא לא עשה. אז אמרנו שכשהוא לא יודע אם הוא קידש, כולם עשו. זה עוד בעיה. עכשיו עוד 2-3 דקות ננסה לפשט את כל השאלות. אומרת הגמרא, אז אם כן, אני רב נחמן אומר שאין חזקה, מרן המחבר איפה? בשין למד א', כן? לא, בשין למד א', בסעיף, בשין למד א', סעיף למד א', פוסק ביורה דעה. שלא, אין חזקה. אין חזקה ששליח עושה שליחותו. בשל סופרים, חזקה שליח עושה שליחותו, כן? עוד רגע, עוד רגע. עוד כמה שורות, אני רוצה למצות עניין אחד, ואני אחזור לשאלות. ורב ששת אמר אחד זה ואחד זה, חזקה שליח עושה שליחותו. רב ששת אומר לרב נחמה, לא נכון. למה לא תגיד שהוא עושה? מקשיב ממך, מסתומה, אם אני הסכמתי לשליחות, מסתומה שעשיתי אותה. אחרת הייתי אומר לך שאני לא מסכים, לא ככה. אני רב ששת אומר גם לכולה, וגם בדרבנן, וגם בדאורייתא, חזקה, שליח עושה שליחותו. להווה ידוע שכך פוסק הרמ"א. אז האשכנזים יכולים לסמוך ששליח עושה שליחותו. מרן המחבר לא הסכים לזה, הרמ"א ככה פוסק. עוד רגע אחד, עוד לא סגרנו את העניין. תוספות על המקום אומר, הרב רבינו שמשון מפולירארה, לא יודע איפה זה, פוסק כרב ששת, שבעל הלכות גדולות פוסק דהלכה כרב נחמן בדיני ורב ששת באיסורי. זה כלל הרי, רב נחמן בדיני ורב ששת באיסורי, אז לכן יש מקום לפסוק בו רב ששת. לרבינו תם נראה דאחה הלכה כרב נחמן. עכשיו שאלתם אותי על גט. פרק המקבל אמר בעל אמר לגירושין ושליש אמר לגירושין והיא אומרת נתן לי ועבד, אין דבר שבערבה פחות משניים. שאלנו אבל צא וקדש לאישה סתם אסור בכל הנשים שבעולם, שאלת אותי, ומשאני אני מילה לחומרה אבל לכולה לא. נכון, לחומרה אני אומר שהוא אסור, רק לחומרה, אבל לא לכולה. זאת אומרת, אני לא מפקיע את ה... אם צריך פה גט, אז צריך גט. לא יעזור שאתה תגיד לי אולי, אולי, ואולי לא. הערה נוספת. אומר רידה, מכל זה אין ראיה.
דרב ששת נמי לית לחזקה שליח עושה שליחותו, אלא במקום שאם לא יעשה שליחותו יבוא המשלח לידי עבירה אם יסמוך עליו. ולכן בגט אין השליח חושש ליתן גט. כבר נאמר שזה רק בדינה דגמרה, הבעל לא אכפת לו אם השליח כן נתן גט או לא נתן גט. היא לא חיה איתו, אז הוא לא חייב לה כלום. היא רוצה גט. אם השליח כן נתן או לא נתן, לא ישנה לבעל מאומה. אז ממילא, כשזה לא אכפת לו וזה לא משנה לו, פה גם רב ששת יודע שאין חזקה ששליח עושה שליחותו. גבי הבעל. מתי רב ששת אומר ששליח עושה שליחותו? כשיש נפקמינה בדבר למשלח. אז אם יש נפקמינה, ואני הסכמתי לעשות את שליחות, מסתום עשיתי אותה. אבל אם אין לו נפקמינה, אז מה זה משנה? כך אומר ריבה תוספות. למה יעשה כמו שאנחנו אומרים? להניח שהאישה תדרוש. האישה, היא תיצור את החובה הזאת. אבל כל זמן שהשאלה פה אם הבעל עשה או לא עשה, מהבעל אני לא יכול לתלות. ולכן אמר לי פה ריבה תוספות, שכל מה שרב ששת תקל זה כשיש אינטרס לבעל. אבל אם אין אינטרס לבעל, אז זה משהו אחר. סוף דבר, נסכם רק את ההלכה, מחלוק את המחדו והרמו, כאשר המחדו סובר כרב נחן שאין שליח, אין חזקה ששליח עושה שליחותו, והרמו סובר שכן שיש. גם כשאני אומר שיש, צריך להסתכל על ההערה של תוספות, שכאשר אין נפקמין על המשלח, אז אפילו רב ששת מודה, כך שגם פה הרמה יגיד שלא בטוח שנעשה שליחותו. יש מה שנקרא חזקה הסכמית, שאנחנו יכולים לקבוע בינינו שדבר ששולחים בדואר הגיע, כמו שכל המדינה ככה בנויה, כל העולם ככה בנוי בדיני חוזים. טוב, זה חזקה הסכמית שאנחנו ככה קובעים. זה אולי מנהג הסוחרים, שככה זה עובד היום. אז בסדר, מנהג הסוחרים, כתוב מנהג משנה הלכה. זה הכוונה. איפה נאמר מנהג משנה הלכה? אומר רב קיבה יגר בסימן ג' בחושי משפט, כל דיינים, שכאשר יש לך מצב של המוציא לחברו עליו הראייה, המנהג יכול להפוך את נטל הראייה. אנחנו בינינו קובעים שאם שלחתי לך מכתב, מסתום קיבלת אותו תוך 3 ימים. אז זה חזקה שמסתום קיבלת. אז אם כן, טוב, אם יש כזאת חזקה מוסכמת בין החברה, בין הסוחרים, זה מנהג הסוחרים, זה ככה המנהג בין האנשים, אז בסדר, זה מקובל. אבל פה, בשאלה הזאת, האם יש חזקה שעשית את מה שאמרת לך, לא בטוח שעשית. כך הם הדברים ועם כל הנפקויות שצריך. בואו ננסה להוכיח את שיטת רב ששת שדווקא יש חזקה. אמר רב ששת מינה מינה לדתנן, מי שקרא ואומר הותר החדש מיין, והרחוקים מותרים מחצות היום ואילך. אני גר במטולה. ואני לא יודע אם כבר הם הפרישו שם בבית המקדש תרומה, הם עשו שם את קורבן העומר. מה היה שם בקורבן העומר? כבר היה קורבן העומר, אני עכשיו בתזיין בצהריים, ואצלי חול המועד, וכל השכונה באה אליי לסעודת חג, ורצינו לעשות דברי תורה, והיה שמח מאוד, אבל רציתי לתחון להם משהו מיוחד במינו, ולא יודע אם עכשיו אפשר להשתמש בתבואה חדשה או אי אפשר. בוא כתוב שאפשר. למה אפשר? חזקה מסתומה שהם בטח הקריבו כבר את הקורבן. מאיפה בא לך החזקה הזאת? זה, הנה אתה רואה, שליח עושה שליחותו. חדש זה איסור תורה. וקטני הרחוקים מותרים מחצות היום ואילך. לא משום דה חזקה שליח עושה שליחותו. אלא מה תשאלו אותי? תשאלו אותי שמה אתה מביא לי ראייה? שם זה מצווה. שם זה מצווה, אז אולי לכן שם שליח עושה שליחותו. כמו שמקודם אמרתי, פועל ועבד ונשבע, זה משהו אחר. אבל אני ישר מתרץ, כך תוספות מתרץ, שכאן אני סומך כבר מהצהריים. באמת זה מצווה, אבל עד סוף היום. לא דווקא עד הצהריים. ולי מותר לסמוך כבר מהצהריים. אז הנה לך ראיה שחזקה, שליח עושה שליחותו. יתרץ רב נחמן, טוב, זה לא ראיה בכלל, לפי שיודעים שאין בית דין מתעצלים בו. יש מושג כזה, שיש בית דין, שיש בית מקדש, מישהו עומד מאחורי בית המקדש. מי עומד מאחורי בית המקדש? בית הדין של עם ישראל. יש מה שנקרא בית הדין של עם ישראל, שהוא בעצם נמצא בבית המקדש, יש שם לשכה ששם היה הרב, יש דייני כהנים, לא? איך קוראים להם? דייני הלשכה שם שנמצאים, שמקבלים שכר מהלשכה, הם היו דיינים שיושבים בבית המקדש, וכל שאלה הלכתית היו שואלים אותם. אז בעצם יש פה בית דין שדואג, יש הרי ביקורת על העבודה בבית המקדש. אם הכהנים פתאום מתעצלים ועושים איזשהם פעולות כאלה ואחרות, אז בעיה, אז הבית דין מזרז אותם. אז
כיוון שיש פה בית דין שעומד מאחורי כל העניין, וכהנים זריזים, פה אני יכול לסבוך, אבל לא תמיד, זה לא שייך ליחידים, ביני לבינך, לא בטוח שעשית מה שביקשתי כבר על ההתחלה. לכן רב נחמן אומר, השאלה לא מתחילה, היא נדחית על הסף. איקא דאמרי, אמר רב נחמן, מינה מינלה, הוא בעצמו מנסה להוכיח שאין שליח עושה שליחותו. כי שם במפורט בסוגיה הזאת על העומר כתוב, לפי שיודעים שאין בית דין מתעצלים בו. משמע מכאן, בית דין הוא עוד לא מתעצלים, אבל שליח מתעצל. ורב ששת עונה על זה, כן, אבל פה אתה רואה שכבר באמצע היום מותר לך לאכול ולסמוך, סימן ששליח עושה שליחותו. מאיפה לומד רב ששת את דברו? עוד מקור מעניין, לתניה אישה שיש עליה לידה או זיווה, היא אחרי 40 יום לזכר או 80 יום לנקבה, היא רוצה לאכול קודשים, בעלה יש לו הרבה קודשים, והיא רוצה או סתם, רוצים לאכול שלמים, רוצים לחגוג, רוצים ככה, עושים בר מצווה, רוצים לאכול קורבן שלמים בירושלים, אומרים לה גברת, את מחוסרת כיפורים, טוב, מחוסרת כיפורים, מה היא עושה? אז היא יכולה להביא כסבא ותור או בן יונה, אחד לחטאת, אחד לעולה, ואם אין לה כסף, אז היא מביאה כן, כן, של תור ויונה, אז היא מביאה כן כזה, אחד לחטאת, אחד לעולה. היא לא מביאה את הציפורים בעצמם, היא יכולה להביא כסף, כפי השיעור הנדרש, ולשים את זה בשופר של הכינים, שופר זה התיבה, שהצורה החיצונית שלה הייתה שהיא הכניסה של הכסף, הקופה הזאת, הכניסה של הכסף הייתה דקה מאוד כמו כניסה של שופר, כדי שלא יוכלו לפלח. אז כדי שלא יוכלו לפלח כסף, ככה עשו את הכניסה של הכסף דקה. זה היום עושים חורים בקופה. או חורים, זהו. אז זה השופר עם החורים הדקים והקטנים, והיא הייתה מכניסה. תארו לכם שיש פה 2,000 יולדות היום בבית המקדש, 10 בבוקר, יש לי מספר, אני מספר 2,000. או מספר 2,000, לא יודע אם זה ייקח עד מחרתיים. כתוב בהלכה שבערב היא מותרת לאכול כבר קודשים, זה איסור תורה, ויש שיטות שזה קראת. איך אני מתיר לה לאכול? מי אמר שהספיקו 2,000 קורבנות היום להקריב רק בשביל היולדות? גם יש אחרים שבאו היום, לא רק היולדות, יש עוד הרבה אחרים שבתור בעניינים אחרים, יש חטאת ושלמים ועולה וככה ואחרת, ונדבות, אז מי אמר שהספיקו את כולם? לא, חזקה! אם אתה רואה שמותר לה לסמוך על החזקה? באמת פה בראשונים שואלים הרי, שכחת את הסוגיה בסוטה, שם כתוב שבן אדם צריך לעמוד על קורבנו, אז פה איפה היו מעמידים אותם? איפה היו מעמידים אותם אחורי שער ניקנור, לא? את כל האנשים. לראות שבאמת קורבנם קרב, מה צריך לומר? שהדין הזה ביחיד זה רק מצווה מן המובחר מדרבנן. אבל אם היא לא יכולה להתעכב, אז היא לא חייבת להתעכב. זה נאמר ביותר בציבור. גרה רחוק, היא לא יכולה להתעכב. זה הרי הייתה טענה על בני אלי שהיו מתעכבים, מעכבים את הנשים, זה בלגן גדול הם עשו. בכל אופן, היא לא יכולה להתעכב, אז היא יכולה ללכת הביתה. אז ואם יקרה פסול בקורבן, גם לא נורא, כיוון שהם מצווים לקחת חדש. קיבלתם כסף, בכסף הזה אתם תקנו, ואם תצא תקלה, תקנו חדש. אם היא הייתה מביאה בעצמה כן של תור ובן יונה, זה בעיה. אם קרתה תקלה, היא צריכה להביא אחר. אבל אם היא הביאה כסף, זה מוטל הכל על הכהנים. והנה אתה רואה שהיא יכולה לסמוך על הכל. אז מוכיח מכאן רב ששת, שכן, ששליח עושה שליחותו, בערב היא אוכלת. מה הייתה מעליו משום דאמרינן חזקה, שליח עושה שליחותו? עונה לו רב נחמן, טוב, חזקה, אין בית דין של כהנים עומדים משם עד שיכלו כל מעות שבשופר. אומר רב ששת, טוב, נביא לך עוד ראיה. הוא אומר לחברו, צא ולקט לך תהני מתהנתי. הוא לא אמר כמה. אתה יכול לקחת כמה שאתה רוצה. אז מה ההלכה? אם הוא אוכל אכילת הרי, בסדר, הוא לא צריך להסר. אבל אם הוא אוכל אכילת קבע שיעשר. אבל אם הוא אמר מלא לך כלכלה זה, זה כמות ספציפית, נגיד הוא יודע נכנסים פה 2 קילו, 3 קילו, אז ההלכה היא שאוכל מהמרי בלי להסר, ומהסרן דמי, אבל אם הוא אוכל אכילת קבע צריך להסר מספק. למה צריך להסר מספק? באמת דברים אמורים בעם הארץ, זאת אומרת, שהוא לא חושש על בפני עיוור לא תיתן מכשול, לכן הוא צריך לאסר. משמע, אבל אם הנותן יהיה חבר, אז הוא אוכל ולא צריך לאסר, וכך שיטת רבי.
רבן שמעון בן גמליאל, שהיה אבא שלו, אבא של רבי, אומר במה דברים אמורים, בעם הארץ, אבל בחבר אינו אוכל עד שיעשר בטוח, בדיוק הפוך מהבן שלו. למה? לפי שלא נחשדו חברים לתרום מן שלא מוקף. זאת אומרת, יש פה איזושהי בעיה. יכול להיות שבאמת הוא יסר, אבל יכול להיות שלא. ואם יכול להיות שלא, ודווקא מסתבר שלא, כי הוא אמר לו תיקח מהעץ הזה, מאיפה הוא יסר? מאיפה הוא יסר? הרי זה עוד לא גמר את העניין. אם הוא אמר לו תיקח מהעץ הזה, זה עוד לא היה מרוח, עוד לא נגמר העניין. אז אם עוד לא נגמר העניין, אז מאיפה הוא יסר? ממקום אחר? זה נקרא שלא מן המוקף, מה בן אדם יעבור עבירה בשבילך? כך אומר רבן גמליאל וחולק על הבן שלו ואומר כן אני חושש לזה ולכן לא בכלל לא בטוח שפה מישהו יסר רבי, לא, רבי. על רבי הוא חולק אומר רבי למרות שאבא שלי ככה אומר אבל נראים דבריי מדברי אבא למה? כי מוטב שיחשדו חברים לתרום שלא מן עמוקה ולא יאכילו לעמי הארץ טבלים איסור טבל זה חמור במיוחד אז כיוון שזה חמור במיוחד להבדיל מהאינו מוקף שזה הוראה, אבל לא יותר מזה, אז ממילא, אמנם יש תוספות שאומר שזה דאורייתא, אבל כנראה שזה במדרגה, כן, אמנם רוב הראשונים אומרים שזה רק דרבנן, ויש תוספות שאומר שזה דאורייתא, אבל כיוון שרוב כולם חולקים עליו, וגם הוא לא אומר שזה איסור לאו, אז ממילא, ודאי שלהאכיל מישהו טבלים שזה בפני עיוור, ודאי יותר חמור. עד כאן לא פליגי, אומרת הגמרא, אלא דמר סבר נחשדו ומר סבר לא נחשדו. אבל כולי עלמא חזקה שליח, עושה שליחותו. זאת אומרת, אם אנחנו מתבוננים בדבר, אז כל השאלה פה זה אם הוא עשה כך או לא עשה, הפריש או לא הפריש, אבל מסתום ששליח עושה שליחותו. רב נחמן, מה עונה על זה? זאת אומרת, מה בעצם כתוב פה? השאלה פה, האם הוא יפריש... האם הוא יפריש מהאינו מוקף? אבל אם לא הייתה בעיה של האינו מוקף, אז ודאי שהוא יפריש. ככה בעצם יוצא, לפי כל הדעות. מה עונה על זה רב נחמן? טוב, רב נחמן אומר, זה לא אותה חזקה. זה לא מדין חזקה שליח עושה שליחותו. מאיזה חזקה זה? זה חזקה שתלמיד חכם לא מוציא דבר שלא מתוקן מתחת ידו. זה גדר של בפני עיוור, זה לא גדר של שליח עושה שליחותו. פה אני שולח מישהו לאכול בעצמו, לעצמו. אתה מבין שזה... שזה בפני עיוור. שאני עלול להיכשל בפני עיוור אם אני לא אעשר את זה. אם אתה שם כזה שלא מוסר, אתה אומר, תיקח משם, אז אתה בפני עיוור. אז אתה שולח פה לקטוף מהעץ עצמו, הוא לא מבין שזה עדיין לא... לא, הוא חושב שאני הסרתי את זה אולי ממקום אחר. חוץ מזה הוא ישכח, הוא לא ישים לב, וגם לא אמרתי לו שום דבר. איך תדע? אבל הגמרא מנתחת באמת, אם הוא בעצמו חבר או אמר, את עוד רגע אחד. כסף. כסף בטוח שעושה שליחותו. חוץ מזה הרב מחויב, כסף. כי אם משלמים, אז בטוח עושה שליחותו. אבל לא ייתנו את זה בסביב. לא ייתנו. אבל אני אומר שבכסף חזקה ששליח עושה שליחותו. חוץ מזה, הרב של הקהילה, מה ירצה להכשיל את כולם, פה זה כבר יהיה בפני עיוור, זה כבר עוד בעיה. אומרת הגמרא, דאמר רב חנינא חוזה, חזקה הוא על חבר שלא מוציא תחת ידו, דבר שאינו מתוקן, פה זה כבר שיקול נוסף, אחר. אמר מר מנתחת הגמרא במה דברים אמורים בעם הארץ. המלקט חייב לאסר מספק אם הוא בעצמו עם הארץ, אבל אם הוא חבר, אז אוכל המקבל, ואינו צריך לאסר דברי רבי. עם הארץ דקה אמר לי למען, שואלת הגמרא לא מבינה מה כתוב פה. עם הארץ אמר לחבר? מה בדיוק היה פה? אילה אם אדם אמר לעם הארץ חברי, אז מאסרן דמיים, מצייתי, אנחנו נגיד לו לאסר. אז מה אם נגיד לו, זה יעזור משהו? הרי הוא, אנחנו חוששים שבכלל הוא לא יסר. אלא בעם הארץ ואמר לי לחבר, אבל בספר כתוב שרבי אומר נראים דבריי מדברי אבא, כי מוטב שיחשדו חברים, יחשדו חברים לתרום שלא מן המוקף, ואל יאכילו לעמי הארץ טבלים. אם אתה אומר שהמקבל הוא תלמיד חכם, אז מה כתוב פה? אז נכרח מדובר שהמקבל בעצמו הוא עם הארץ. אמר רבינו, הרי שבעם הארץ שאמר לחבר. אז הרי שבאמת מדובר בעם הארץ, ולכן הוא מאסר את זה בתורה דמי. והסיפה מדברת בחבר שאמר לעם הארץ, אבל חבר אחר שמע את מה שהוא אמר לו, ועכשיו הוא רוצה לאכול מהפירות. אז רבי סובר שאותו חבר אוכל ולא צריך לאסר. למה? דוודאי איסור מעשר. למה ודאי איסור מעשר? כי חזקה על חבר שאינו מוציא דבר שאינו מתוקן מתחת ידו. ואם
והוא חבר כמה, אז ודאי איסור מעשר, הוא חבר כמה, אילויה. אומר לו רבן שמעון מגמליאל, לא, לא נחשדו חברים לתרום שלא מן המוכר. מה, יעבור בשבילו איסור? לא מסתבר. אמר לרבי, לא, מוטב שיחשדו חברים שלתרום שלא מן המוכר, ואל יאכילו מארץ טבלים. שואלים רב, מה המחלוקת ביניהם? רבי סבר ניחנה לחבר דלעבד הוא איסור הכלילה, ולא לעבד עם הארץ איסור הרבה, הוא יהיה מוכן לספוג על עצמו איסור קל, בשביל שעם הארץ לא יעבור איסור חמור של אכילת טבל, ורבן שמעון בן גמליאל אומר, ניחנה לחבר דלעבד עם הארץ איסור הרבה, העיקר אני הצלתי את עצמי, אבל פה הלכה היא כמו רבי. שואל תוספות, לא למדנו גמרא בשבת, אם אני רואה שחברי מכניס פת לתנור, לי אסור לרדותו כי זה איסור דה רבנן, אפילו שאני אציל אותו מסקילה? אז לא אומרים חטא, אז למה פה רבי אומר שמסתום שאני כן אחטא? הוא אומר תוספות, זה בכלל לא דומה אחד לשני. שם הוא עשה במזיד. התרנו בך, אדוני, אמרנו לך, לא להכניס את הפת לתנור, אתה תהיה חייב סקילה. הוא לא שמע בקולנו. הלך בעזות ליבו, ביצרו הרע, והכניס את הפת. עכשיו אני לא מצווה לעבור עבירה ודרבנה בשביל להציל אותו. הוא גם יכול להציל את עצמו, אבל הוא לא רוצה אפילו להציל את עצמו, אני לא מחויב להציל אותו, אני צריך לעבור עבירה בשבילו? לא. כאן אני בעצמי המכשיל. אני אמרתי לו, תיקח מהכלכלה תהנים, אז אני בעצמי הולך להכשיל אותו? בטח שאני מחויב למנוע שלא ייקשל. לשון התוספות, אך השני שהוא גורם לו לעבור, אומר לו לקוט וסבור שישראל, הוא שלוקט, חושב שאני תלמיד חכם, אז בטח דאגתי להסיר את זה כמו שצריך, הוא לא יודע את כל הפרטים. הפקר, אם זה היה לפני המרוח, כן? לא, זה פתאום היה מעשר. זה ולתת לך תאנים תאנתי, או מהעץ עצמו, לעניין מוקף. למה אנחנו יכולים להסר ממשהו שהוא עדיין לא תלוש? לא, אבל אחרי שהוא יתלוש את התאנים, אז הוא יעשר משלו, ככה אצלו בבית, כדי שהוא לא ייקשר. עד שהוא יגיע הביתה, הוא עם הסלסלה, כבר זה יהיה מוסר. זה הערה מצוינת שם. אנחנו לא חוסרים ככה. רבי חנניה בן עקשיא אומר את זה.